זה גילי. גילי חדד. אתה מכיר אותו? בטח, אבא שלי היה מראה לסרטונים שלך כשהייתי בן 8, אחי. חלמתי להתחלף איתך. אפשר להתחלף בחזרה. ראיתי לך... תראה, אני יודע שאבא שלי חייב לך כסף, אבל זה לא קשור אליי. אתם הבנים שלו, ירשתם את החלב. צלול וגשיקו... תודה שבאת, לא מובן מאליו. מבולבן... פרה עליך. שים, שים את השיר שלך. אני רוצה שתבוא לחמם הופעה שלי. מה? אתה חושב שאתה כזה שונה ממנו, אה? אתה בדיוק כמו. אתה יהלום גילי. על יהלומים צריך לשמור. מנגן ושר, סדרה חדשה, בקרוב ב-YES ישראלי וב-YES VOD.